כשאני מעביר על הטקסטים שלי, זה בגלל שנתקעתי באיזה מנטרה, ואני לא מצליח לצאת ממנה, ואני רוצה שזה יהיה יותר גדול ורחב מזה, אז אני צריך נקודת מבט של מישהו אחר. אם זה מפתיע אותי לטובה, אז ההרגשה שלי תמיד התרוממות רוח כזו. כשאתה מתעסק עם הנושאים האלה של התחלה וסוף, והנושאים המכריעים של החיים, חובתך להזדהות שם בעצמך. ואתה רואה, נגיד, בהיפ-הופ של היום, גם כן, אנשים אומרים את השם או את הכינוי שלהם, ומתחייבים באופן מפורש, באופן אישי, על עצמם. אני ערה, היום אני פה, עכשיו אני קר.